לפני יומיים הרב שלי, שיהיה בריא, הרב רונן שאולוב, הוא חיתן את הבת שלו. אתם יודעים מה ראיתי? ראיתי את השיעורים שלו בחתונה. ראיתי את מה שהוא היה מדבר תמיד על כיבוד אביהם בחתונה. אתם יודעים מי ליווה את הבת שלו לחופה? ההורים שלו. הוא יצא מהדלת, ליווה אותם 3-4 צעדים, עצר. אבא ואמא, בואו. בואו! זה הנכדה שלכם. והם ליוו אותה לתוך החופה. זה כיבוד הורים. אחרי זה הנכדה עשתה, אנחנו לא ראינו את זה, כן? זה היה בצד של אנשים. הנכדה סופי אחרי זה עשתה ריקוד עם הסבתא. איזה התרגשות. זה הפרי הכי גדול. זה הפירות הכי מתוקים. הנכדים. איפה לומדים את הדברים האלה, רבותיי? בתורה שלנו הקדושה. בתורה שלנו יש רק את כל הדברים האלה. מלמדים אותך לקום, מלמדים אותך לכבד את אבא. מלמדים אותך שאבא זה אלוקים! מלמדים אותך שאבא ואמא זה... רק במקומות האלה.